כן. רן? כן. ערב טוב גבירותיי ורבותיי, ושוב אנחנו בפסטיבל הקרח באונקו ז'ורג'. כפי שאתם רואים, מדובר פה על פסלים של קרח, ויברטורים מקרח, זרעי מין מקרח, חומרי סיכה מקרח, מגדלים מקרח, דובים מקרח, מלפפון מקרח, פלאפל מקרח, ואפילו בגס בני מקרח. שימו לב, איזה יופי, איזה תענוג, זה הכל פה קרח, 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 קרח. ואנחנו ממשיכים. רגע, יש לי שאלה, ממה עשוי החומר המרכזי פה? קרח, זה עיר של קרח. אנחנו ממשיכים לכיוון הז'אן לון פיקוק, נמצאת איתנו פה מומחית יד ראשונה לקרח. הנציגה מאיראן. הנציגה מאיראן, שרונה חיים פור קרח, וגם נמצאת איתנו הנציגה של שגרירות האו"ם אמנסטי לזכויות האדם, לילך סונין. אנחנו ממשיכים פה בקרח, בואו נלך לכיוון שון, נמשיך לראות קרח. זה סיני, גם הוא לא יש קרח בראש. שלום לך הונג קונג שאנג. הוא בכלל במקום לוספה. ואנחנו נעקוב אחרי הסיני. סורי, תודה רבה. ועכשיו, למה אנחנו מטומטמים? אנחנו יכולים ממש לטייל בתוך